אפשר להתחיל? אנחנו נמצאים בימים של ספירת העומר, פירוש הדברים. הימים שמי היום, מי הלילה השני של חג הפסח ועד לחג השבועות, זה 49 יום. כי בין יום טוב ראשון של פסח לבין חג השבועות יש 49 ימים. מלבד שתי החגים האלו, היום הראשון של פסח וחג השבועות, יחד איתם זה 51 יום. ב-49 יום האלו יש מצווה שנקראת ספירת העומר. היא כתובה בתורה בפרשת אמור, בפרק כף ג' פסוקים תתוו ותתזיין. וכך כתוב שם: וספרתם לכם ממחורת השבת. השבת שכתובה כאן, זו לא הכוונה שבת רגילה, שבת שאחרי כל שש ימים יש שבת, הכוונה ליום הראשון של חג הפסח, כי גם יום טוב לפעמים נקרא שבת. וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. עד ממחורת השבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. התורה מצווה אותנו בפסוקים האלו את ה-49 יום האלו לספור כשבעה שבועות, דהיינו ביום הראשון, יותר נכון בלילה, את הספירה עושים בלילה, בתחילת היממה בלילה. בלילה הראשון אומרים היום יום אחד לעומר, בשני היום שני ימים לעומר, וכן הלאה עד היום שישה ימים לעומר, היום שבעה ימים לעומר. כשמגיעים ליום השביעי עושים שתי ספירות, ספירה אחת של ימים, ספירה אחת של שבועות, דהיינו אומרים היום שבעה ימים לעומר, שהם שבעה שבועות. ואם אוחזים לדוגמה ביום התשיעי, אז אומרים היום תשעה ימים לעומר, שהם שבוע אחד ושני ימים. וכן על זה הדרך עד סוף 49 יום. זה נקרא, יש מצוות ספירת ימים וספירת שבועות. מה התוכן של המצווה הזאת? אז נסביר קודם את הפירוש לפי תורת הנגלה, ואחר כך לפי תורת הקבלה. לפי תורת הנגלה מסביר בספר החינוך בפרשת אמור, העניין הוא כזה. כשבני ישראל יצאו ממצרים, היה שני מטרות ליציאת מצרים. המטרה האחת, פשוטה מאוד, בני ישראל היו במצרים בצרות צרורות. המצרים העבידו אותם בפרך, הרגו בהם, עיקו בהם, השתעבדו בהם, עשו להם דברים קשים מאוד מאוד. אז הם יצאו ממצרים כדי להינצל מכל זה. מטרה שנייה, כדי לקבל את התורה בהר סיני, שבחג שבועות של השנה הראשונה היה מעמד הר סיני, ההתגלות האלוקית שהשם התגלה לכל עם ישראל. איזה משני המטרות היא העיקרית? אומר ספר החינוך שבני ישראל ידעו את הסוד שהמטרה השנייה יותר חשובה מהראשונה. איך ייתכן שהמטרה השנייה יותר חשובה מהראשונה? פשוט מאוד, מהרבה סיבות, אבל אחת, חשבון פשוט. האדם חי פה בעולם הזה, כולנו מקווים, עד 120 שנה בבריאות שלמה תמיד. אחרי זה יש עולם הנצח, שבו הנשמה נמצאת מיליארדי מיליארדים של שנים בלי גבול. והעולם הנצח תלוי כמה אדם מחובר להשם ברך דרך התורה הקדושה. אז ברור שמצבו של האדם בעולם הבא הרבה יותר חשוב ממצבו בעולם הזה, כי אתה מדבר על מיליארדי מיליארדים של שנים מול 120 שנה. אז בני ישראל כשיצאו ממצרים, עם כל השמחה הגדולה שלהם על זה שהם יצאו מהצרות הצרורות של מצרים, אבל עיקר הצפייה שלהם הייתה מתי כבר נקבל את התורה. והם ידעו שהתאריך זה עוד 50 יום. אז הם התחילו כבר לספור את הימים, כמה עבר מהימים אלו. עבר יום אחד, עבר שתיים וכן הלאה, עבר שבע, שמונה. כך לספור מתי אנחנו כבר מתקרבים אל מתן תורה. אז זכר לדבר הזה הצטוונו בספירת העומר להשריש בליבותינו שאין דבר יותר גדול מאשר קבלת התורה. אבל מה זה נוגע לנו? הרי קבלת התורה כבר הייתה. התשובה היא כתוב באריזל שכל שנה ושנה בחג השבועות השם ברך שולח הערה רוחנית אלוקית ממנו
לכל אחד ואחת מעם ישראל מבחינת מתן תורה. וההערה הזאת מוסיפה עוצמה רוחנית לאדם, ועל זה אנחנו מחכים ומצפים. זה הטעם שמסביר בספר החינוך בפרשת אמור למצוות ספירת עומר. על פי הסוד יש פה עוד עניין. בימים האלו אנחנו מתקנים את נשמותינו ואת העולמות העליונים כהכנה אל האור הגדול שאמור לבוא בחג השבועות. והתיקון הזה שאנחנו מתקנים את נשמותינו ואת העולמות העליונים מחולק ל-49 חלקים, שהם 7 חלקים שכל אחד מהם מחולק ל-7, שביחד זה יוצא 49. ולמה? הרבה סיבות יש לזה בתורת הקבלה, נוכל לפרט כאן אחת מהם. מחלקים בתורת הקבלה את התכונות של האדם וכנגדם אורות עליונים בעולמות העליונים ל-7 כוחות ששמותם חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אני חוזר בלי נדר את הרשימה של ה-7. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. הרבה דברים שמספרם 7 בתורה מכוונים כנגד ה-7 הכוחות האלו. ובשבע שבועות האלו, בכל שבוע, אנחנו מתקנים בנשמותינו ובעולמות העליונים חלק אחד מתוך 7 האלו. יש שיר ידוע, מפורסם מאוד בציבור בשנים האחרונות, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. בשיר הזה יש 7 קטעים ואלו הם: אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא, נא גיבור דורשי ייחודיך כבבת שומרם, ברכם תארם רחמי צדקתך תמיד גומלם, חסין קדוש ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פני זוכרי קדושתך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. השיר הזה זה תפילה שמיוחסת לתנא רבי נחוניה בן הקנה, שהיה בזמן בית המקדש השני, הוא קדם לחורבן בית המקדש, הוא היה לפני בערך כ-2,000 שנה. והתפילה הזאת זה בקשה שמכוונת גם כן כנגד 7 הספירות, זה נקרא, אלו אורות עליונים בשמיים שנקראים ספירות, שהם חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. הקטע שמתחיל אנא בכוח מכוון כנגד החסד. הקטע שמתחיל קבל רינת מתחיל מכוון כנגד בחינת הגבורה. הקטע נא גיבור כנגד תפארת. הקטע ברכם תארם כנגד הנצח. הקטע חסין קדוש כנגד ההוד. הקטע יחיד גאה כנגד היסוד. והקטע שבתנו קבל כנגד המלכות. שבוע לוקח לנו לתקן כל בחינה מהשבע בחינות אלו, כי כל אחת מהן גם כן נחלקת ל-7. נסביר קצת באופן כללי מה שיש לנו לתקן בבחינות אלו. אבל צריך להדגיש, התיקון כולל 2 דברים, גם בנשמותינו וגם בעולמות העליונים, שעל ידי שמקיימים את המצווה שסופרים, מכוונים שאנחנו מבקשים להשם שעל ידי הספירה שלנו יתוקן גם בעולמות העליונים מהבחינה הזאת וגם בנשמותינו. בחינת החסד זה הציווי שהתורה מצווה אותנו כמה שיותר להיטיב עם הבריות וכמה שיותר להיזהר מלעשות רע לשום מישהו מהבריות. זה לא דבר קל. כמובן זה קל לא לעשות רעות גדולות ולא להתעצל מאיזה טובה קטנה, אבל לפעמים יש דברים שזה לא קל. לפעמים כדי לא לפגוע בבן אדם צריך מאוד מאוד להיזהר. יש בן אדם שהוא מאוד פגיע והוא מטריד אותך, ולהיזהר לא לצער אותו לפעמים זה לא קל. לפעמים יש עזרה שמאוד קשה לעשות אותה ואנחנו מצווים לעשות אותה. כמה שאדם יותר משלים את עצמו בזה, הנשמה שלו מקבלת עוצמה רוחנית מאור עליון בשמיים שנקרא אור החסד, וגם הוא פועל בשמיים תיקון בזה. אז אנחנו בשבוע הראשון מהתפקיד לתקן
את מה שפגמנו במידת החסד. עכשיו אדם יגיד, עבר כבר השבוע הראשון, אז אם ככה אנחנו אין לנו שייכות לזה, אבל לא. כמו שאמרנו, כל שבוע מחולק לשבע, כי בשבוע הראשון עושים חסד שבחסד, וגבורה שבחסד, ותפארת שבחסד, ונצח שבחסד, והוד שבחסד, ויסוד שבחסד, ומלכות שבחסד. וכן, בשבוע שני שהוא גבורה, חסד שבגבורה, וגבורה שבגבורה, וכן על זה הדרך. כך שמלבד שהשבוע הראשון מיוחד לבחינת החסד, בכל שבוע היום הראשון מיוחד בפרטות לחסד, מורכב יחד עם הבחינה הכללית של אותו שבוע. השבוע השני, וכן היום השני בכל שבוע, זה בחינת הגבורה. דהיינו, זה כולל שני דברים. לפעמים האדם צריך להתגבר על עצמו מאוד, לעצור את עצמו מהרע, כמו שכתוב במשנה במסכת אבות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. השם יתברך, ברא באדם יצרים שלפעמים רוצים להשתולל, אדם צריך להיות גיבור חזק כמו ברזל, כדי לעמוד מולם. וגם לפעמים כדי לעשות פעולה, בקום עשה, אנחנו צריכים גבורה גדולה, יש פעולה קשה מאוד, איזה מצווה קשה מאוד. לפעמים אתה, לדוגמה, אתה צריך לעזור איזה אחד מסכן לסחוב עבורו, איזה משהו כבד מאוד, כל דבר שאתה צריך להתגבר, מאמץ, שמאמץ קשה של צריך להתגבר, זה אתה מביא אור עליון מבחינת הגבורה שמאיר על נשמתך. והאור הזה יש לו כוח למגר כל אויבים רעים שבאים נגד האדם. כשאדם מתגבר במצווה, זה נותן כוח באור הגבורה להכות בכל מיני אויבים רעים, אם זה מחבלים למיניהם, מפגעים למיניהם, וכיוצא בזה. אחר כך התפארת. התפארת זה בעיקר לימוד התורה. לימוד התורה זה מה שבעיקר מביא את האור של בחינת התפארת. ויש הרבה הרבה מה ללמוד בתורה. חכמים הקדמונים היו לומדים יומם ולילה בלי הפסקה. גם בדורותינו יש והיו יחידי סגולה שכך הייתה דרגתם. כשהייתי ילד היה גר בניין לידינו רב, קראו לו הרב יחזקאל ואברהמסקי זיכרונו לברכה. אני זוכר את פטירתו, את הלוויה שלו, זה היה הלוויה הראשונה שראיתי בחיים בתור ילד. הוא נפטר בשנת תשל"ו בכף דלת באלול, כמדומני זה היה התאריך, והוא היה בן 90 בערך. והוא סיפר שנים אחדות לפני פטירתו את סודו למקורביו, שמגיל 20 הוא לא הפסיק רגע מללמוד, חוץ מכשהוא יושן. לפעמים הוא גם היה חולם בלימוד הרבה פעמים, אבל כל פנים מה שבאופן פיזי, כשהוא ער, כל הזמן לומד ולומד, גם כשהוא אוכל הוא שקוע בלימוד, גם כשהוא מדבר עם אנשים הוא שקוע בלימוד, גם כשהוא נוסע באוטובוס, ברכבת, הראש שלו שקוע, ואני זוכר, ראו את זה עליו, איך הוא כל הזמן מרוכז. אומר, ולמה הוא אומר להם מגיל 20? מגיל 20 הוא בטוח שזה כך היה. עד גיל 20, כמה שנים קודם, הוא לא 100%, הוא הצליח להיזהר בזה. זה עבודה קשה מאוד, זה יחידי יחידים יכולים כך. סיפר לי הסבא שלי מצד האמא, קראו לו רבי דוב כהן זצ"ל, שגם הוא היה מתאמץ הרבה על הדבר הזה. הוא תמיד כשהיה הולך ברחוב, היה לו ספר משניות קטן בכיס, והוא היה חוזר משניות בעל פה במחשבתו או בפיו, והספר בכיס, שאם הוא יתקע, ישכח איך להמשיך, אז הוא פותח בספר, מסתכל וממשיך הלאה. אחרי שהוא נפטר, מצאו אצלו מחברות של חשבון הנפש מעשרות שנים, למעלה מ-70 שנה. הוא גם נפטר בזקנה מופלגת, נדמה לי אולי בערך 95. מחברות של חשבון הנפש, ושם רואים עיקר חשבון הנפש. פה ביום הזה, כשהלכתי ברחוב, לא נזהרתי לחשוב בלימוד, חשבתי על דברים אחרים, וכן על זה הדרך. איך בארוחה בוקר, לשים לב בארוחת בוקר, לא לדבר, אלא לחשוב להיות מרוכז בלימוד. אבל גם רוב העולם שקשה להם להתקרב לדרגה הזאת, להשתדל כמה שיותר ללמוד תורה.
אם זה ללכת לשיעורי תורה, אם זה לשמוע דיסקים של שיעורי תורה, כל מיני צורות של לימוד תורה. ואם האדם יחפש, כל יהודי מישראל ללא יוצא מן הכלל יכול למצוא את החלק בתורה שהוא נמשך אליו כמו מגנט, כי השורש של הנשמות של עם ישראל הוא בתורה הקדושה. על זה נאמר בספר הזוהר, ובשמור כך בספר נפש החיים שער דלת בגוד א', קודש הבריחו ואורייתא וישראל חדו. הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה דבר אחד. מה הכוונה? הכוונה, הנשמות של עם ישראל זה אור רוחני שבא מהשם יתברך, והאור הזה עובר דרך צינור רוחני שהוא התורה הקדושה, דהיינו מלבד ספרי תורה שיש לנו בעולם הזה, יש בעולמות העליונים אור רוחני שנקרא תורה, שכשאנחנו לומדים תורה האור הזה מאיר, ועל ידי זה בא אור רוחני מהשם יתברך אל נשמותינו. ולכן יש משיכה טבעית לכל יהודי ללא יוצא מן הכלל אל התורה הקדושה. ואם האדם לא מצא את המשיכה הזאת, אחת מן השתיים, או שהוא לא לומד את התורה בצורה שמתאימה לנשמתו, או בחלק שמתאים לנשמתו, זה הסבר אחד, או שיש קצת חלודה על הנשמה שלו, שצריך לשפשף אותה, איך משפשפים אותה, או קצת ללמוד אפילו בלי חשק, ואז החשק יבוא, או להתפלל להשם שיסלח לנו על החטאים שלנו. לפעמים החטאים עושים קצת חלודה, שקצת מקררת את החשק ללימוד. אז שאדם יתפלל להשם, אבינו שבשמיים, תסלח לי על כל מה שנכשלתי, חמה עומק הלב, זה מנקה את החלודה, ואז החשק אל הלימוד חוזר. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה פרק ראשון, תנא דבי אליהו, לעולם ישים אדם עצמו על דברי תורה כשור לעול וכחמור למסע. מה הכוונה? צריך לדעת, אליהו הזה זה אליהו הנביא שבא מהשמיים והיה מלמד את רב ענן דברי תורה. אז ברור שמדובר על דברים מאוד עמוקים, דברים פשוטים, לא צריך בשביל זה אליהו הנביא לבוא מהשמיים עד לארץ לרב ענן ללמד אותו את זה. הכוונה היא כזאת, אדם אומר אין לי חשק ללמוד תורה, אומר לאליהו הנביא, בוא אני אשאל אותך שאלה, אתה רואה את השור חורש בשדה, יש לשור חשק לחרוש? תשאל אותו, אתה רוצה לחרוש? אם היה לנו שפה משותפת עם השור, אומר, מה פתאום, אני רוצה לשכב על הדשא לנוח, משמע אני צריך לעבוד כמו שור? אלא מה? הבעלים כופה אותו על זה. הבעלים יותר חזק ממנו. אם הוא לא יעבוד, נותן לו עם המקל, לא נותן לו לאכול, ידע שור קונהו והחמור רבוס בעליו. אין ברירה, אותו דבר תשאל את החמור, אתה רוצה לסחוב מסעות מירושלים עד חיפה? מה פתאום? רוצה לרבוץ? בדיר. אבל מה נעשה? האדון מכריח אותו. זאת אומרת, יש פה שניים, יש פה האדון, יש פה החמור. אם האדון יבוא אל החמור בעדינות, חמורי היקר, אולי אתה רוצה לשאת מסע? לא יקרה כלום, אם הוא לא ילך בכוח, אין כלום. אומר אליהו הנביא, כשאתה אומר אין לך חשק ללמוד תורה, תדע לך, אין כזה דבר. יש פה שניים, יש הנשמה ויש היצר הרע. אולי היצר הרע לא רוצה, אבל הנשמה, מה זה רוצה? משתוקק את הנשמה אל התורה. קח את היצר, תשתלט עליו, כמו שהבעלים משתלט על השור ועל החמור, כי הנשמה יותר חזקה מהיצר, בפרט שהיצר הטוב עוזר לנשמה. היצר הטוב והיצר זה לא הנשמה, זה רק מנבים, אבל הנשמה היא הכי חזקה, ויש את הסיוע של היצר הטוב. אתה האדון, זהו השור היצר, תכבוש אותו, תראה איזה יופי שהנשמה שלך תימשך על התורה הקדושה. אחר כך השבוע הרביעי, בחינת הנצח. השבוע החמישי, בחינת ההוד. שני הבחינות האלו, זה ארוך מאוד לפרש את הכוונה שלהם, אז אולי בהזדמנות אחרת. השבוע השישי, ואותו דבר היום השישי של כל שבוע, זה בחינת היסוד. יסוד זה כל מה שקשור לקדושה ולצניעות. אם זה עניין של שמירת העיניים ממראות לא טובים, אם זה שמירת המחשבה, אם זה שמירת הברית, אם זה שמירה של טהרת המשפחה, שזה היסוד של היהדות,
כל ההלכות של טהרת המשפחה. אם זה כל דבר של ריחוק מפריצות. כמה שיותר לקדש האדם את עצמו. ואומר החזון איש, מובא כך בשמו בספר אנא עבדא, וחלק מזה גם בספר אורחות איש, בספר מעשה איש. אומר החזון איש, עיקר ביאת האדם לעולם הזה זה לתקן את העניין של הקדושה. ועיקר גן עדן של האדם תלוי כמה האדם מקדש את עצמו. אבל איך לקדש אדם את עצמו? לא מספיק שאדם ישמור את עצמו בקדושה. מוכרחים גם להתחבר לתורה הקדושה. כי אם האדם לא מתחבר לתורה הקדושה, קשה מאוד לנצח את היצר הרע. אז כתוב סור מרע ועשה טוב. בשביל הסור מרע מוכרחים גם עשה טוב של חיבור אל התורה הקדושה ואל מצוותיה. אז זה בחינת היסוד. ולמה זה נקרא היסוד? כי זה השורש שעליו עומד כל הבניין. לכן גם כל הלידה זה תוצאה של העניינים האלו, כי העניינים של הקדושה של הדברים האלו זה היסוד של כל העולם כולו. והבחינה השביעית זה המלכות, לקבל על עצמנו את עול מלכותו של השם יתברך, מי שאמר והיה עולם. אז זה אנחנו צריכים לראות בשבועות האלו של ספירת העומר. כל אחד ישתדל כל לילה לספור את ספירת העומר. מי שלא יודע את המספר, יסתכל בלוחות, יש בלוחות בדרך כלל זה כתוב. כל שבוע, כל יום בתאריך, כמה זה לעומר. ובלילה לספור את המספר, כמו שאמרנו, זה ספירה של ימים ושבועות. אם לדוגמה, אוחז ביום ה-15, אז אומר שזה 15 יום, שהם שתי שבועות ויום אחד. וכן על זה הדרך, כל פעם, איפה שהוא אוחז, איפה שאוחזים, לעשות את זה כמה שיותר בכוונה יתרה. וטוב להגיד אחרי הספירה את התפילה שאמרנו קודם, אנא בכוח. השיר הזה שהוא לקוח מתפילת רבי נחוניה בן הקנה. יש בשיר הזה, בתפילה הזאת, 42 מילים. כי יש לזה 7 משפטים, כל משפט של 6 תיבות, 6 מילים. כתוב בגמרא במסכת קידושין דף ע"א עמוד א', שיש שם קדוש מאוד של 42 אותיות. שיש כוח בשם הזה, מי שיודע לכוון אותו כמו שצריך, לפעול גדולות ונצורות, ישועות עצומות. אומר בתשובות הרש בחלק א' סימן רש כף, שהתפילה הזאת של אנא בכוח, הראשי תיבות שלה זה 42 אותיות שם השם הקדוש הזה. אבל זה לא מספיק שלדעת את האותיות, צריך לדעת, יש סודות שנלווים אל זה, אבל בבסיס זה העניין. ואומר הגר"א מווילנה בביאור הגר"א תיקוני זוהר דף קב טור ד', צריך קודם לכוון שם י' כו' כ', ושממנו בא אור לשם הזה. אז הרבה נוהגים, על פי דברי אריז"ל, כל אחרי ספירה אתה אומר להגיד את התפילה הזאת, את כל 7 משפטים, ולכוון כל יום למילה המתאימה לו, דהיינו. בכל שבוע יש משפט אחר, וכל משפט מחולק ל6 תיבות. אז ביום הראשון נגיד מכוונים במילה הראשונה של באות הראשונה של המילה הראשונה במשפט הראשון. ביום השני באות הראשונה של המילה השנייה. וכן הלאה עד שביום החמישי באות הראשונה של המילה החמישית, ביום השישי באות הראשונה של המילה השישית. ביום השביעי מכוונים 6 אותיות ביחד. את כל 6 אותיות של ראשי תיבות של המשפט הראשון. אותו דבר בשבוע השני, ככה כל 7 שבועות, כל יום אות אחת וכל יום שביעי 6 אותיות ביחד. ויש מהדרים יותר לכוון קודם שם י' כו' כ', שמהשם י' כו' כ' באור אל השמות האלו. זה כוונות שעל פי תורת הקבלה שמסייעות אל התיקון של מה שאמרנו, לזכות לתקן בשבועות האלו את החסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד ומלכות. בפרשת שבוע שקראנו בימים האחרונים, יש על ה...
מצווה שהתורה מצווה אותנו להיזהר בכשרות של המאכלות. מסביר האריזל את הסוד של המצווה הזאת. אומר האריזל, בכל מאכל יש רוחניות. מלבד הגשמיות, יש רוחניות בתוכו. במאכלות הכשרים יש רוחניות קדושה. במאכלות האסורות יש רוחניות טמאה. כשאדם אוכל את המאכל, יש חלק באוכל שנכנס בו, זה הופך להיות חלק ממנו. ברוחניות של האוכל, נכנס ברוחניות של הבן אדם ומתערב ביחד. אז אם רחמנא ליצלן אדם אוכל מאכלות אסורות, זה מקלקל את העוצמות של הנפש שלו. אבל אם אדם אוכל מאכלות כשרים, אדרבה, זה מסייע לנשמה שלו. אבל אומר אריזל, גם במאכלות הכשרים, שהרוחניות שלהם בעצמותה קדושה, עלול להתערב בזה על ידי איזה סיבות, רוחניות רע. אז מה התקנה לזה? על ידי הברכות שיש לנו לברך על האוכל. בפרט ברכת המזון אחרי שאוכלים לחם, אבל גם כל בשאר הברכות, הברכות שלפני האוכל והברכות שאחרי האוכל, זה מועיל לסלק כל צרך של רוחניות פגומה שנתלווים נתלוותה לרוחניות הקדושה של מאכלות הכשרים. ולא זו בלבד, אלא גם לחזק את הקדושה של הרוחניות שבאוכל. ואומר רב חיים ויטל זצ"ל בספר שערוך הקודש, שאם האדם יהיה זהיר לברך תמיד על כל דבר שהוא אוכל, את הברכות שצריך לברך, אם לפני האוכל, אם אחרי האוכל, הכל כפי ההלכה, ולפני מה שאוכלים ושותים תמיד צריך לברך, אחרי שאוכלים ושותים תלוי בכמות שהוא אכל, על כל פנים לפי ההלכה מה שצריך לברך, אם אדם זהיר בזה ומשתדל גם לכוון היטב בברכה, להבין מה הוא אומר ולהתרכז מתוך חיבור להשם יתברך לברך את זה, אומר האדם ירגיש איך פתאום הנשמה שלו מתקדמת, מקבלת עוצמות רוחניות. השם יעזור נזכה כולנו, כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה. השם יעזור נזכה כולנו, בניין את המקדש במנו אמן, וביד משיר צדקן ברב במנו אמן.